שלום לכולם. היום נלמד תרגיל שנקרא רכבת הרים. תרגיל מאוד מעניין, מאוד כיפי ומאוד משפר. תרגיל הולך כך. מכות זוגיות בתופים הפנימיים ומכות אי-זוגיות בתופים החיצוניים. מי שיש לו סנר ושלושה טמטמים יכול לנגן בסנר ובפלור את האי-זוגיים ובפנים את הזוגיים. זאת אומרת, אני אתחיל ואני אפרוס את זה על כל התופים שלי. אז ניגנתי 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
נעשה את אותו הדבר עם מטרונום. שימו לב שכשאני מנגן עם מטרונום, אני בעצם נכנס לסינקופה עם הנגינה של המטרונום. אוקיי, קיבלתי מטרונום על 80 BPM, בואו נשים. שמיניה, אני מעלה את המהירות לחלקי 16. מה נשאר? 32. שימו לב שכשהעליתי את המהירות, שמרתי על עוצמה גבוהה יחסית, כי ברגע שאנחנו מנגנים בדרך כלל בשיר, אנחנו לא מתרכזים כל כך בעוצמה, מתרכזים בעצם במה אנחנו רוצים ליצור, או מה אנחנו אמורים לנגן. אוקיי, הפעם אני אעשה את אותו דבר, בחלקי 32, אבל אני אנגן שתי נקישות על כל טוב, זאת אומרת. תודה רבה, מקווה שעזרתי לכם, ותזכרו תמיד לשמור על דיוק, לשמור על קצב, לשמור על דיוק של מכות, לשמור שהמכות מנגנות כמה שיותר במרכז התוף ולא מסביב. אנחנו רוצים לנגן כמה שיותר צילים תואמים אחד לשני ולא מפוזרים באיך שהם נשמעים. תודה רבה, אני מקווה שעזרתי לכולם.